צהריים טובים ותודה רבה על ההזמנה. זה לא לגמרי ברור שמזמינים היסטוריונים כמונו להשתתף בכנס קווירי עכשווי. והשאלה, מה עושים כשעושים היסטוריה קווירית לפני המאה ה-19? זה לא שאלה פשוטה. ולפחות, יש היסטוריונים שונים הציעו כל מיני דרכים שונות לעשות היסטוריה קווירית. מבחינתי, אולי זה בראש ובראשונה זה לערער ולאפשר. לערער על מוסכמות קיימות ולאפשר תבניות אחרות, תבניות של מגדריות, תפיסות. אני במיוחד עוסק עם גבריות, ועכשיו בעזרת השם גם עם הברות אני אעסוק, אבל... וההרצאה שלי היום בעצם היא לפתוח את העיניים לתרבות של יהודי אשכנז בימי הביניים, ולדבר על חברויות, חברויות אינטימיות בין שני בחורים. ואני אתחיל לספר לכם שמאז העת העתיקה ולאורך ההיסטוריה הדגישו הוגים בחברה המערבית את תרומת מוסד החברות לפרט ולחברה. כאשר חברותם של... כאשר חברותם של דוד ויונתן סימלה עבור רבים מהם את אחת הדוגמאות לחברות אידיאלית בין שני גברים, חברות המתבססת על אהבה שאינה תלויה בדבר. תפיסות החברות, אופייה, מרכיביה, משתנים מעת לעת ומחברה לחברה, ואף באותה תרבות עצמה אנחנו יכולים לראות תפיסות שונות של גבריות, של חברות שמתקיימות אחת לצד השנייה, לפעמים מאתגרות אחת את השנייה, לפעמים חיות בשלווה אחת עם השנייה. והדרך היחידה שלנו להבין חברויות זה להסתכל בהקשרן התרבותי ספציפי, במקרה שלי זה אשכנז בימי הביניים. עם זאת, הנחה אחת בסיסית נשארה נותרה בעינה במבוסת ההיסטוריה המערבית. חברויות שנחשבו כאמיתיות נתפסו כנחלתם של גברים בלבד. וזאת למרות שקיימות עדויות לחברויות משמעותיות שהתקיימו בין נשים, דוגמת רות ונעמי, זו אחת החברויות המפורסמות מהתנ"ך, יש עוד החברויות שהמשוררת אבן יאספו מדברת עליהן, ויש הרבה בימי הביניים. למרות זאת, התפיסה המערבית הייתה שחברות אמיתית, כנה, משמעותית, זה רק בין גברים. הדבר הזה השתנה במאה ה-19, שאז התחילו לחשוב בדיוק ההפך, שבעצם רק לנשים יש חברויות אמיתיות וכנות ואמיצות, והחברות הגברית נדחקה הצידה. אני רוצה לספר לכם היום סיפור על חברות אחת כזאת שהייתה באשכנז בימי הביניים. סיפור שהוא מהמאה ה-11, שלהי המאה ה-11, סיפורם של שמואל ויחיאל. עדות לא מופיעה בכרוניקות מסעי הצלב, הסיפור הזה מתאר שני חברים בלב ובנפש, אחד נשוי והשני רווק, שאהבתם נגדעה באיבה. זה היה בשנת 1096, בעת מסע הצלב הראשון, כאשר צלבנים חדורי להט דתי בדרכם לארץ הקודש החליטו שהם צריכים להיכנס ביהודים ולגרום ליהודים או להמיר את דתם או להרוג אותם. והיו יהודים שבחרו לקדש את השם ולשים קץ לחייהם במו ידיהם. שמואל ויחיאל שלנו החליטו שהם קופצים ממגדל הטירה לתוך הנהר כדי למות שם. וכשבאו האויבים לפני הכרך, אז עלו למעלה למגדל קצת מן החסידים והפילו עצמם בתוך נהר ריינוס שמסביב הכרך הולך, וטיפו עצמם בנהר ומתו כולם. שמואל החתן נראה בגדליה, ומר יחיאל בן רבי שמואל הנעימים בחייהם, כי אהבו זה את זה ביותר ובמותם לא נפרדו, וגומר, כשלעלה על דעתם שיפילו עצמם במים, נשקו זה את זה,
ותפסו זה את זה וחיבקו זה לזה בכתפיים שלהם ובחרו זה לזה ואמרו, אוי לבחרותנו שלא זכינו לראות זרע יצא ממנו ולא הגענו לימי שיבה וזקנה. ואף על פי כן נפלנה ביד אדוני, כי הוא אל מלך נאמן ורחמם. מוטב לנו למות בכאן על שמו הגדול, ונטייל עם הצדיקים בגן עדן, ולא יתפסו אותנו הערלים, ויתמאו הערלים הטמאים הללו, ויתמאו אותנו בעל כורחנו במים הזדוניים שלהם. בסיפור זה גדול הנסתר על הגלוי. תיאורי האהבה העזים הנגלים לעינינו אינם נפוצים במקורות העבריים מאשכנז של ימי הביניים. כיצד עלינו לפרש אהבה גברית זו? והאם הסיפור משקף מודל של חברות נורמטיבית שהיה מקובל בתרבות יהודי אשכנז בתקופה? בזמן הנותר ננסה לענות על שאלות אלו, אך קודם כל חשוב לי לציין שהגדרתם של שמואל ויחיאל כשני בחורים הטרוסקסואלים או הומוסקסואלים לוקה באנכרוניזם. מונחים אלו לא כוננו את זהותם. הדיכוטומיה המערבית, הטרו-הומו, הייתה זרה להם, והאינטימיות ביניהם מצביעה על תפיסת גבריות שונה מהתפיסות הנהוגות המקובלות בימינו. סיפורים על חברויות כמו זו שהייתה בין שמואל ויחיאל הם באמת נדירים במקורות העבריים שאני חוקר, אולם אנו יודעים שרבנים מרכזיים באשכנז עודדו מערכות יחסים הדוקות בין שני גברים. מבחינת סיפורם של יחיאל ושמואל, בהקשר של מודל החברות שהציעו הרבנים ועוד עדויות נוספות, מראה לנו שחברויות משמעותיות בין שני גברים, אינטימיות, אך ככל הידוע לנו לא מיניות, אין שום עדויות בטקסט על זה, אז אנחנו נמנעים מלהביע דעה בנדון. חברויות כאלה היו חלק מהמרקם התרבותי של יהודי אשכנז. אחד מהרבנים שעודד קשר משמעותי בין שני בחורים היה רבי אלעזר מוורמס, מי שהיה מחשובי רבני גרמניה במאה ה-13. בפירושו לסידור התפילה, הוא הבחין בין שלושה סוגי חברות, כאשר ההבדל ביניהם נעוץ ברמת הקרבה ותדירות הפגישות. חבר שניתק מן מקומו ונתחבר במקום אחד, או נפרדים ומתחברים מיחד, עמית שבא ואינו תדיר אצלו, ורע תדיר אצלו ומגלה לו סודו. סדר הדברים מלמד שחבר מסמל את הקשר הרופף ביותר, ובין מעין ידידים או בקרים או חברים שזה עתה נפגשו או הכירו. עמית מצביע על קשר יותר הדוק, עדיין קשר, נפגשים לעתים רחוקות, הוא מבקר לפעמים אצלו בבית. והרי לעומתם מצביע על קשר הדוק. הרי נמצא תדיר בבית חברו ולא הוא מגלה את סודותיו. רבי אלעזר אם כן מציע שלוש דרכים של חיווט גברי, וביניהם מערכת יחסים הדוקה בין שני חברים המושתתת על אמון, חשיפת הסודות ועל הביטחון שסודות אלו לא ינצלו לרעה. הרעיון שחברות משמעותית בין שני גברים מתבסס על האפשרות לחלוק את הסודות מופיע כבר במקרא, בספר תהילים, כמו שאתם רואים, וגם בספרות חז"ל, למשל במודל החברות על פי אבות רבי נתן, וכפי שראינו גם בהגות רבני אשכנז בימי הביניים. רבי אלעזר עכשיו הדגיש את היתרון שקיים לדעתו במערכת יחסים בין שני חברים. לאחד מאלף תגלה סודך, מה שידעו שניים אפשר להסתיר, שלושה ידעו כולם. לדעתו קשר כזה מאפשר את שלא קיים בשלישייה או באגודה. מרחב בטוח, בו ניתן לחשוף את הסודות שבלב ובד בבד להמשיך ולהסתירה מן השאר הקהילה ולהימנע מפגיעה. החשיבות אותה הקנה רבי אלעזר לשני חברים כמרחב מוגן בו ניתן להמתיק סודות, בא לביטוי גם בספרו חוכמת הנפש. רעך אשר כנפשך לנפשך, יהיה לו לתורה חוקר רגלך פן נסבחה. אבל כגון אביי ורבה בבית רב יוסף ורב יהודה בבית שמואל, שאלה זוגות אמוראים מפורסמים, שכל היום היו לומדים ביחד, על זה לא אמר. ככה אומר לנו רבי יהודה החסיד. עכשיו, אם
כוונתו של משלי הייתה לצמצם את הביקורים בבית החבר, מה שרשי חשב שזה ככה, ככה רשי פירש את זה. אז כיצד ניתן להבין את תורת המשנה שיהיה ביתך בית ועד לחכמים? זאת אומרת, איך אפשר ללמוד בבית תורה עם חבר טוב או עם חברים, אם צריך לצמצם את הביקורים? לדעת רבי יהודה, דברי משלי מתריעים בראש ובראשונה מפעלולי היצר, שעלול לדרבן את המבקר להפנות את תשומת ליבו לאשת החבר ושאר נשות הבית, במקום להתמקד בלימוד התורה עם חברו או עם רבו. ובכך מנצל רבי יהודה את תורת משלי בכדי להטיף להפרדה מגדרית ברורה. הקריאה להימנע מביקורים תקופים בבית החבר נובעת מהחשש שמא הוא יהיה לתורך על חברו, וההסבר לכך כרוך ברמת האינטימיות המכוננת את הקשר. אולם הרע, הנמצא תדיר בבית חברו לשם לימוד תורה בצוותא, אינו שונה מזוגות המאורעים המפורסמים המופיעים בתלמוד, אותם שהזכרנו קודם, עליהם מסופר שבילו כל היום ביחד בלימוד. אינטראקציה כזאת מחייבת רמת אינטימיות והיעדר בושה, אף בשעה שאחד מהחברים נצרך, נזקק לצרכיו. בספר חסידים יש לנו דוגמאות נוספות לחברויות, גם כן אז אותה התייחסות למשלי, וגם כאן אנחנו רואים שבעצם ההמלצה היא לא להימנע מביקור בבית החבר, אלא רק מביקור בבית חבר שאשתו יפה. וכאן חשש שהתעורר את יצרו של המבקר. במקרה זה עדיף שהחברים יפגשו בבית החבר שאין לו אישה יפה. גם זאת דרך לפתור את הבעיה. אנו רואים שאחת המטרות המרכזיות של השמה עודדו הרבנים את החברות בין גברים היא לעזור בהתמודדות עם היצר המיני. בהגות זו ניתן להצביע על שלושה דרכים מרכזיים להתמודדות עם היצר. הדרך הראשון זה מוסד הנשואים כמובן, שזאת אשתו של הגבר, אותה עליו לשאת מוקדם ככל האפשר, ובה הוא רשאי לעשות ככל העולה על רוחו לשם הנאתו המינית. הכלי השני הוא חבר נאמן, שיהיה לו חבר נאמן ורב טוב להיזהר מן הנשים. והכלי השלישי הוא לנתב את הבחורים למרחבים גבריים או מרחבים הומוסוציאליים, שנועדו לצמצם ככל הניתן את האינטראקציה המגדרית בין גברים ונשים. במרחבים הומוסוציאליים אלו נקראו הגברים ליצור קשר זוגי עם גבר אחר לשם לימוד תורה, וכמו שיש שני קרובים המשוחחים על התורה, כן צריכים שניים שניים לדבר בהם, שנאמר עד נדברו יראי אדוני איש אל רעהו. וקריאה זו חוזרת על עצמה כפי שאתם רואים. וההגבלה בין שני חברים ושני קרובים השומרים על התורה מצביעה על החשיבות שיקנו למוסד החברות שני רבנים אלו. עכשיו, בנוסף למודל החברות הזה של שני הרבנים באשכנז, אנחנו רואים בהתכתבויות בין רבנים ביטויי אהבה וחברות שאיך לפרש אותם היום זה קצת קשה, הם לא תמיד מרמזים או אומרים את מה שאנחנו בתור קוראים מודרניים רואים שם. הדוגמה הראשונה שאני רוצה... עוד זמן קצר? כן, נכון. תשובתו של שלמה בן שמשון, מה חברות הכירי כנפלאת עליי אהבתו מאהבת יחידים ורבים אדירים, בל יוכלו לחבותה כי חושקני בו חשקתי, מאז הכרתי וזה דודי ונעימי, קרובי וחביבי. דוגמה נוספת, הנני נותן לצור מעוזי שבח ומודה אני על חלקי לנשק משק חשק פשק דמשק ושוחרני לבוראי לאילו ולאמץ כוחו ולנשק השפטו והנפש והכליות הלוזנה והלב יודע כי הלב נכון כי אהבתי באהבה נעימה מופלאה וכן הלאה, זמן קצר והמלאכה מרובה. אז אני אמשיך לעוד דוגמה אחת אחרונה של חברות שהתקיימה במרחב האשכנזי במאה ה-15 הפעם. בחור שלח מכתב לבחור אחר שבו הוא מזמין אותו להצטרף אליו למסע, ואתה אמרתי, אגלה אוזנך לדעת מרצונך, נחי מי, כי חשקה נפשי בך ואהבת עולם אהבתיך ועיקר נפשך בני ואי אפשר שיהיה זולתך, לכן הודיעני אם תלך עמי והנה כיס אחד יהיה לנו ויהיה לכוחנו ויהיה סוסך כסוסי וכל ספקך עליי, אך תמיד תהיה ברית כרותה ביני ובינך ואיתנו אל יתערב זר, חזק ונתחזק, עמוד בצידי
והיית קרוב אליי, ואיש את אחיו יעזור, וכתובים השניים מן האחד, לכן לדרך פעמך וצא וגיני. אסיים ואומר שמערכות יחסים כמו זו של שמואל ויחיאל, או זו שמופיע פה, או אלה שעודדו הרבנים, לא נועדו לערער על הנורמה הרבנית שעודדה גברים לשאת נשים. להפך, הם אפשרו את מה שלא התאפשר ביחסים הטרונורמטיביים, ואף לא בין בעלים ונשותיהם. חברויות אלה אפשרו מימוש עצמי, התפתחות אינטלקטואלית, ויצירת קשר אינטימי נורמטיבי בין שני גברים. הם יצרו מרחבים אישיים שהשוו תחושת ביטחון, והם ניתן היה ללבן דרכי התנהגות נאותות ולחשוף את המעשים או המחשבות הרעות העלולות לעודד חריגה מהנורמה. אלה היו מערכות יחסים יציבות, המושתות על אמון, עזרה הדדית וגם תמיכה כלכלית לפעמים, ואיתם ההכרה בתרומה של קשרים אלו לפרט ולחברה. והשפעה של החברים אחד על השני, ואמר החכם שתשאל על אדם שאל מרעהו, כי כל אדם עושה מעשה רעהו, ועל כן שתהיה בתוך עם את רעה לטוב שבהם, ואל תתרע לרע, פן תרע כמור. תודה רבה, תם ונשלח, תודה רבה.